ספר החינוך, מיץ וחובוב. כן. אז אמרנו שבפרשת סיסרו יש בו שלוש מצוות תפי, ויהודה למה. דבר ראשון אמרנו, מצווה עשה אמונה, אני מאמין באמונה שלנו, שיש בו עוד מיץ וחובוב, שלא ינאמין באלוהה בלתי אשר לבד. זה לא מספיק להגיד, אני מאמין לך לשבוח, או אין עוד גורם שעוזר לו. עוד. יש אחד. שלא ינאמין אלוהים זו לא עושה אשר לבד לבד. שנאמר, איפה זה כתוב בתורה? לא יהיה לכל אלוהים אחרים על פוני, ופירושו, לא יתאמין אלוהה אחר זו לא עושה. וכוסף הרמב"ן, לא תמצא לאלוהים שהם הכוסף אלוהים אחרים, רק על ההמון הסליג, באמונה, לחשוב שאין משהו אחר. אבל על הסייה, לא יאמר לעולם, מישהו יעשה עבוד אזור, יגיד לא תעשה אלוהים אחרים, זה לא אלוהים בכלל, באמונה אפשר, אבל לא בעשייה. כי לא טיפול בלא שנעשייה אחרים. ויופי דיק זן, דברי פי חוכם חיים. וזו יש המצרי יוהי כגודש בעתוי. שהכל טוב לאולוב, כמו שאומר חזן, כל המוידה בעבוד אזור, כאילו כופה בכל התוי וכולו. ואיך עוד המקבל בלואה, לשום דובו זה לא עושה השם לבדוי. אוי אוי ודוי צוי, כדרך אבוי דוסוי. כלוי מה, כדרך שאוהב דרך זמן, או אפילו שלוי כדרך אבוי עושוי. אז מה הדין? עובר אלוהי אלכו, וניסוך וזרק, ומצחי ומצריקה כמוי בניסוך. ונויגס, בזכורים ובני קיגס, בכל מוקו ובכל זמן. ואוי ורולו ועובר דבוי זור, כדרך אבוי דוסו, מה הדין? בעדים ועשרואה נזכר, אם מישהו עובר להבין, בשגוגו חיים לא וחד תספורו, וזו יש המצווה, מכלל השם המצווה, שנצטבו כל מאוינו מכלולו, זה גם כן נינויח, גם כן מצווים על זה.